בוקר טוב, יום שני, פרשת וירא, אמנם קצת באיחור, אל מערת המכפלה, לא במערת, אלא אל מערת המכפלה. מבנה דקדוקי זה, אומר הרב הירש, נמצא עוד רק פעם אחת. קברו אותי אל אבותיי, לא עם אבותיי. לשון זה רומזת על ערכו המיוחד של מקום הקבורה עבור הנקבר או עבור קרוביו. לא די שהוא נקבר, אלא עליו להיקבר דווקא שם. נוסיף לזה את הקבלה המוסרת ששרה איננה הראשונה שנקברה שם. כבר נחו שם אדם וחווה. הורי האנושות היו הראשונים שנקברו במקום הזה. אליהם נוספים אתה אבות עם ישראל ואימותיו, הורי הרוחניים של האנושות. משום כך בחר אברהם באותה מערה דווקא. שם המקום שעל פיו נקרא המערה היה מכפלה. למה מכפלה? שם זה רומז, אומר הרב הירש, על מבנה זוגי. נראה שהמקום היה עשוי מערות כפולות, סדורות זו על גבי זו, שהן כמותם יפות לקבורת הזוגות, הנאהבים והנעימים, בחייהם ובמותם לא נפרדו. לכן נקברו שם אדם וחווה, אברהם ושרה, יצחק ורבקה, יעקב אליה, זוגות הקברים שהיהודי הראשון קנה לעצמו, ולאחר מכן גם לבניו, נכדיו ונשותיהם, אלה היוו את הרכוש הראשון. שהמשפחה היהודית רכשה בארץ. וואו, הקניין הראשון שלנו בארץ ישראל הוא קבר. ערך קשרי המשפחה, הקושרים את האישה ללב בעלה ואת ההורים ללב בניהם, ערך זה היה מעתה קשור קשר בא להינתק עם אדמת ישראל. לפעמים אני פוגש אנשים בחוץ לארץ שאומרים לי שהביקור היחיד שלהם בישראל הוא כשהם באים לפקוד את האבא או אמא ביום הזיכרון שלהם. כאילו הקשר שלהם הוא בא דרך האדמה הזאת, שזה מזעזע. הוא שהפך אחר כך לקו האופי היסודי של עם ישראל. הוא הכשיר את האדם מישראל להיות לאשר היה. אולי על שם זה נקרא אחר כך שם המקום חברון, מלשון לחבר, מורה על הרעות וקרבת הלבבות המקשרת בין האיש והאישה בישראל, העושים את דרכם כאחד, כאיש ואישה, כאב ואם. עוד בתקופת הפריחה הלאומית של המאות המאוחרות, לא עלה קורבן התמיד במרומי המוריה שבירושלים. כלומר, לא היו מקריבים קורבן. טרם ראה הכהן שעל חומת המקדש את זריחת החמה שהאירה על קברי האבות והאימהות. רק כשרואים את האבא והאימא, כיבוד אב ואם הוא התנאי והשורש. וואו, לכיבוד המקום. איזה הברקה. ואחרי כן, רק אחרי שהמקום על כל סביבותיו הפך לקניינו הקיים, קבר אברהם את שרה. היהודי לא יעשה פולחן אלילי עם רגשותיו. הוא לא יבנה כנסיות ומקברות, לא יודע מה זה, מקברות על קבריו. אף לא יהפוך אותם לגינות נוי. זה כנגד הנוצרות או הרפורמים שהופכים את בתי הקברות לבתים גנים מפוארים. כנגד זה, אף אינו מכיר שנות מנוחה. המקום בו ינוח ומתיו קדוש לו תמיד. זרה לו ההשקפה באפרו הבנים את קברי האבות בשיש ופרחי עד, והנכדים אחר כך יוציאו את העצמות מקבריהם וישליחו אותם לערמות על פני חוץ ללא מחשבה ורגש. ניתן כאן מקום עוד לשתי הערות. אומות העולם מונות את ישראל, מגנות, מצערות את ישראל בנטייתם למקח וממכר, למסחר, לעסקים. והנה מוזר הדבר, כאשר מדע המשפט שלנו מבקש לו דוגמה בכתבי הקודש ללמוד ממנה את הצורות של מקח וממכר, הרי נמצא לו רק קניין הקבר, העסק, הביזנס הראשון שעם ישראל עושים, זה שדה אפרון וקניין השדה בירמיהו. אותו שדה שהנביא נצטווה לקנות לאישור נבואת העתיד, כאשר כוח הבבלי כבר הכין את חורבן המדינה לפני שערי ירושלים, הרי שלא נמצאה לו דוגמה אלא לפני ההתחלה והסוף של היותנו עם היושב על אדמתו. גם קידושי אישה נלמדים מכחץ דה אפרון, היהודי קונה את אשתו, כך מאשימה אותנו תקופה, כן, זה הרפורמים, הנאורים, חסרת מחשבה. אמת ויציב, הוא קונה את אשתו, אך כנגד זה היא נשארת שלו, הרי הוא מכבד אותה כקניינו העליון עלי האדמות. ואשרינו, אם על ידי זיכרון זה, כל נישואינו נוסדים כביכול במקום קבורת שרה, וחדורים מרוח אותם חיי נישואים, שאברהם ושרה מזכירים לבניהם, אותה רוח שמצאה את ביטויה האחרון והקיים בקניין מערת המכפלה. בעצם הרעיון שאומר לנו הרב הירש, זה, תראה שהעסק היהודי, הביזנס היהודי, שהוא יסוד כל העסקים שלנו, בנוי על קניין השדה במערת המכפלה, וקניין השדה של ירמיהו.
שבעצם כל הדבר הזה מביע אמונה, תקווה. זה לא קניין בשביל ביזנס, זה לא בשביל נדלן, זה בשביל להתחבר, זה בשביל להתקשר. שלום שלום ובשורות טובות.